היי יקרה, נעים מאוד, כאן מורן ואני המנחה של התוכנית להיריון קל ובריא. אני רוצה לקחת אותך היום להצצה איך נראה האתר מבפנים. אז התוכנית Mom to be fit היא התוכנית שתעזור לך לעבור את ההיריון עם מינימום תופעות לוואי ומקסימום חוויה. התוכנית מורכבת מתכנים של כושר, מתכנים של אכילה נכונה ומתכנים של הכנה ללידה. ובואי עכשיו נציץ ונראה איך כל אחד מהתכנים יעזרו לך לעבור ולצלוח את ההיריון בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אז מבחינת הכושר אנחנו הרי יודעות שבשביל לעבור ולשאת את הגוף שהולך ונהיה כבד יותר עם הזמן, אנחנו צריכות לחזק אותו ולעשות תרגילים שמותאמים לנשים בהיריון. הקורס שלנו מותאם לפי טרימסטרים, יש תרגילים שמתאימים לכל טרימסטר. מה שעושים בטרימסטר הראשון זה לא מה שעושים בטרימסטר השני ולא בשלישי. לכל טרימסטר יש את היתרונות שלו ואת התרגילים שלו. אז בואי נציץ. כל תוכנית אימון, כמובן שיש הקדמה, יש לכל תוכנית אימון, לכל טרימסטר, לכל חודש בטרימסטר, את התוכנית אימון שבה בדיוק את יודעת איזה אימון את צריכה לעשות במהלך החודש. חוץ מזה יש לך את זה לכל חודש במהלך הטרימסטר, ויש לנו את התרגילים עצמם. כל שיעור מורכב מתרגילים ומסדרת אביזרים שאת יכולה לעשות להנאתך. סתם נציץ לאחד השיעורים בקורס. הגענו לשיעור השני, גם בשיעור הזה אני אעזר במשקוליות. אז בואי ניקח את המשקוליות לידיים. אני מזכירה לך שאם עוד לא עשית חימום, תעצרי את הסרטון, תקשי לתקיעה של החימום, תבחרי לחימום, ואז תחזרי לפה ונתחיל את השיעור. ואז בעצם יש את כל התרגילים מהסט של השיעור עצמו. כל שיעור הוא שונה ומגוון, ואנחנו עובדות על שרירים אחרים בגוף שמותאמים לטרימסטר שלך בהיריון. אז זה היה הטרימסטר הראשון שלנו. חוץ מזה, כמובן, יש לנו תרגילים מותאמים לטרימסטר השני ולטרימסטר השלישי. בואו נציץ גם לטרימסטר השלישי עד ללידה. יש לנו פה שיעורים, למשל עם כדור הפיזיו, כל התרגילים שאנחנו עושות עם הכדור עצמו, תרגילים שמותאמים. תרגילים שמותאמים כמובן להיריון, לסחוב את הגוף. שנייה, דרך שמאל על ימין ולהפך. אוקיי, לאחר שסיימנו אנחנו לאט לאט, או לא דרך הצד, ואנחנו יכולות להתחיל לתרגל את זה מההתחלה, קדימה. אז פה זה בעצם גם הצצה לאחד השיעורים. שוב, כל השיעורים מותאמים לשלב שאת נמצאת בו בהיריון. זה היה מבחינת הסטודיו. בואו נעבור עכשיו לתכנים שעוסקים באכילה הנכונה שלנו. חוץ מזה, גם יש לנו את החימום, ויש לנו עוד סשן שלם של מתיחות וסרטונים של שרירי ליבה וקור. גם הכל שיעורים שמותאמים לנו להיריון. עכשיו נעבור לתכנים שקשורים למה אנחנו אוכלות במהלך ההיריון. בעצם כל הוויטמינים והמינרלים שאנו זקוקות להם בזמן ההיריון. אז יש לנו פה את הפירוט של התפריטים ואת התוכנית עצמה. ממש תוכנית מדויקת ומפורטת מה את אוכלת בכל יום, בכל ארוחה, בכל ההיריון. ויטמינים חיוניים, רשימת קניות, כמה אנחנו אמורות לעלות במשקל, יש פה טבלה מפורטת. בואו נציץ לספר המתכונים, שזה רק שלעצמו ספר פשוט מדהים של מתכונים שילוו אותך גם בזמן הריון וגם לאחריו. תבשילים מאוד מאוד טעימים, תבשיל קישואים ובטטה וירקות. יש לך פה המון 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 מגוון גדול של מלא מלא מתכונים מאוד מאוד טעימים שבריאים לך ולעובר שלך. אז דיברנו בעצם על התכנים של הכושר, דיברנו על התכנים של האכילה הנכונה, שאותם אני אחראית עליהם ואני מעבירה. את התכנים של הסשן השלישי של הקורס, זה התכנים שיכינו אותך ללידה. אז את התכנים של הקורס, הכנה ללידה, מעבירה שקדיה ביקמן, שהיא עדולה המקצועית והמדהימה שמעבירה את התכנים האלה בקורס. היא נינוחה ומאוד נעימה ומסבירה את הכל בצורה שפשוט את ובן הזוג שלך תגיעו מוכנים לקראת הלידה. אז כאן יש גם את כל הסרטונים והיא גם מעניקה הטבה למשתתפות הקורס, מי שרוצה ליווי. יש צ'קליסט שאת יודעת מה לקחת איתך לחדר הלידה, ואפילו עוד בונוס של תנוחות שיקלו עלייך על הצירים. זאת אומרת, ברגע שיש לנו צירים,
עד לשלב שהתינוק יוצא בתעלה, כל השלב הזה, התנוחות האלה יזרזו לנו בעצם את השלב שהתינוק מגיח בתעלת הלידה. אז זה קורס שלם שילווה אותך מכל הבחינות, גם מבחינת הכושר, גם מבחינת האכילה והתפריטים, גם מבחינת הקורס הכנה ללידה, הכל את מוצאת באתר אחד מאוד מאוד נוח ומאוד זמין. חוץ מזה יש לנו גם קבוצת פייסבוק סגורה שבה אנחנו מתייעצות ושואלות שאלות שהיא כמובן למשתתפות הקורס. אז מקווה לראותך בפנים, ואנחנו פה בשביל לענות לך על כל שאלה שיש לך ולהעביר איתך את התקופה הזאת של ההיריון בצורה הכי טובה והכי נעימה שיש. אז אנחנו מחכים לך בפנים.